Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Wow, yeah, I know. But look, DJ is not here. He's the one that does the audio. So any problems with the volume, you go to DJ. Please. We're going to begin our service on page 10 with Yedid Nefesh. Again, thank you for joining us this evening. It's great to have you here. ידיד נפש, אהבה רחמן, ושוחט לך אל רצונך, ירוץ בך כמו אייל, ישתחווה מול הדרך, כי ידידותיו מנוף עצוב וכל טעם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי בא מועד וכונני כי ימי עולם ני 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 יאללה לי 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 לכו נרננה, page 11. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. נריע נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע נריע לצור אישנו, וזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. Bottom of page 12. 40 שנה קוד בדור, ואומרם תוהי לבביהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בזרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו וכל העמים נפלאותיו. השתחוו לאדוני ועד הקודש. We're on page 14. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ותגל הארץ. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ותגל הארץ. הירם הים. הירם הים. הירם הים ומלואו. הירם הים. הירם הים. הירם הים ומלואו. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ותגל הארץ.
Iramayam, Iramayam, Melo, Iramayam, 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 Melo. Let us now turn to page 18, Zamru Adonai, third line from the top. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, וחצוצרות וכל שופר. הריעו לבני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, וחצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, עירם הים ומלוא, תבל ויושביבה, נהרות עמך וכף ג'חת הרים ינעננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, ועמים במישרים. עירם הים ומלוא, תבל ויושביבה, נהרות עמך וכף ג'חת הרים ינעננו. We continue on page 20, Romemu. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Let us please rise, page 21, Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, עפו לאדוני בני אלים, עפו לאדוני כבוד ועוז. עפו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני באדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד עירים. אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח. כל אדוני בהדר. כל אדוני שובר ארזים. משבר אדוני את הסלע לבנו, וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו אופן רמים
כמו בן ריימי. איי איי איי, כל אדוני חוטא לפותש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות, ויחשוף יערו, ובהיכלו כולו, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ניי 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 לי לי Please be seated, page 22. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Almighty, if you would, guard as the apple of your eye those who seek your unity. Listen to our pleas, hear our cries, knowing the hidden depths within us. Ana bechoach. Ana bechoach, bechoach, gedulat yemincha, yemincha, tatir tzerura, kabelina tamcha, safenu tarenu nora. Ana bechoach, bechoach, gedulat yemincha, yemincha, tatir tzerura, kabelina tamcha, safenu tarenu nora. Ana bechoach, gedulat yemincha, tatir tzerura, kabelina tamcha, rina tamcha, safenu tarenu nora. Nagivor dorshei yechutcha kevavat shomrem barchem taharem rachamem tzidkatecha tamid gomlem. Ana bechoach, gedulat yemincha, tatir tzerura, kabelina tamcha, rina tamcha, safenu tarenu nora. Nay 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 Lecha Dodi is on page 23.
לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו, אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד, ושם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה ומצי, מתוך האף החרף לך שבט ועמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלחמי קרבה אל נפשי, נפשי גאלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כי משוש חתן, חתן על כלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה שבת מלכתה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Please be seated. We continue on page 27, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב
טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון טוב, טוב להודות לאדוני. צדיק התמר, page 28. צדיק התמר יפרח, כרז ולבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, וחצרות אלוהינו יבריחו, עוד ינופום בשפע, ושנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי צורי ולא עוולה תבוא. page 29. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזר, אף תיקון תפל בל תימות, אף תיקון תפל בל תימות, נכון כי שכם מאז מעולם אתה, נעשהו נהרות אדוני, נעשהו נהרות כולם, יישאו נהרות עוד ים, מקולות מים רבים, אדירים משפרי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה הקודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משפרי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Let us please rise for Baruch, page 39. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד.
ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Nay, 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 nay. Yara lai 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 lai, yara lai lai, yara lai, lai lai, yara la la lai lai, lai la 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 lai lai, yara lai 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 lai, yara lai. ומביא יום ומביא לילה, ומביא בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב הרבים. We continue on page 40, אהבת עולם. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בבירי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, בשיננתם לבניך, בדיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ביום שמוע תשמעו על מצוותיי אשר נוהגים מצוותיכם. והשתחוויתם להם. ויאמר לנו משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם לעשות ציצית. והיה להם לציצית וראיתם אותו וספרתם אותו. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. Page 44. Nay, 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 מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לבני משה,
זליאנו ואמרו, זליאנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. לי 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 השכיבנו, page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור את ידינו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. Let us please rise for Beshamru, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, יעמד יברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחיי בכל בית ישראל, בגאלה בגאלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רב המבורך,
לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי וקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה בנחמתה דמירם בעולמה ויאמרו Amen. We continue praying the Amidah for Shabbat evening silently, beginning on page 47. If you finish praying the Amidah, please be seated. We're going to continue on page 51 with Shalom Rav. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. Ki ata hu melech Adon lechol hashalom. Ki ata hu melech Adon lechol hashalom. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. V'tov einecha levarech את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב
ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. May the one who creates peace on high bring peace to all and to all Israel and to all who dwell on earth. And let us say, Amen. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. קדיש שלם, page 54. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי והמניק מלכותי וחייכון וביומכון וחי לכל בית ישראל, בגל ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולמי עלמיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דם מדם בעולמה ויאמרו אמן. תתקבל צלותון ובאותון דכל ישראל קדם אבון דבשמיא ויאמרו אמן. יהא שלום הרבה מן שמיא בחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו Amen. Shabbat Shalom. So, just a quick story, a little anecdote of something that happened to me last week. I went to a meeting in New York City, and I don't know why, but these flights keep getting longer and longer and longer. When I was in my 30s, it was actually great. Now it's really unbearable. Like every hour becomes like 5 hours. And no matter how many movies you watch, it still flows by literally at snail pace. So I decided to do something that, I watched a movie that I tried to watch several years ago and I couldn't finish. I said, look, if I'm going to be bored to death, at least let me try to understand the ending of this movie. So a couple of years ago, when the movie Everything Everywhere All at Once came out, it was the only time in my life that I walked out of a movie theater. Right? I went with Liz, and I walked out of the movie theater. And the reason why I walked out of the movie theater is because it was incomprehensible. Right? Also, this is related, of course. The older you get, the more impatient you become. And you have no time for bad movies. So I decided to give it a second chance on the plane because my daughter Daniela had watched it on her way to Argentina last week, and she told me it was so good, so I watched the movie again. And so it was better, right? So I discovered it was about a Chinese immigrant
who's actually very well played by Michelle Yeoh, and she won an Academy Award for that. And the plot revolves around her relationship with her overbearing father, her very weak husband, trouble with the IRS, her failing laundromat business. And the one thing that I didn't understand the first time is that she finds herself living in multiple universes at the same time. And because she's in all of these multiple universes, she's able to actually get a second chance at life. And that, in a nutshell, is a message of the movie that's unnecessarily long for that short message. Which, by the way, is entirely the message of our Torah portion for this Shabbat, Parashat Pikudei. We finally reached the end of the book of Exodus. And Pikudei is, again, the retelling of the building of the Mishkan. This is the third time we go line by line, word by word, material by material, of what it entails to build the tabernacle in the middle of nowhere. Except this time it begins by Moses taking an account with Itamar about every single piece of gold and silver and copper that he uses, so that people would not say later that he took anything for himself. But that's really, I don't think, the central part of the Torah portion. I think the most important thing to understand, especially at the end of the book of Shemot, is everything that's happened before. If you think about it, the first time we get the narrative of building the tabernacle, we're interrupted abruptly by the golden calf. Moses goes up to the mountain. The children of Israel misbehave completely, including his brother Aaron. They build the golden calf. Moses goes crazy. God goes irate. And God decides to forgive us because Moses intercedes. So we get a second chance. And we are told again how to build the tabernacle. And again how to build the tabernacle. That is to say, sometimes you don't get it right the first time. And sometimes you will make mistakes. And for all of those of us who are not living in alternate universes, or don't have the luxury of thinking that we're living in alternate universes, I think it's very important to understand that having a second chance and giving others a second chance is one of the most important things in life. You see, once we finish the book of Shemot, we're going to move into a completely different part of the history of our people. The story this week ends with the building of the tabernacle, and next week we're going to start talking about the sacrificial cult and the Leviim. But really, we're very much in Pesach. And so we get a chance to experience freedom again and to get a second chance at freedom. And this happens year after year after year. The narrative of the Exodus is cut, and we go immediately into Pesach to listen to the story again. This time, not necessarily from the Torah every week, but from the story, the Haggadot, and our own experiences as human beings. So I think it's important to remember that our lives are also filled with second chances. And that tomorrow, by the way, when we read that last verse of Shemot, and we recite Chazak, Chazak, Venit Chazek, give me strength, or give us strength, and we will be strengthened. May we all be strengthened by God to really find our second chances in life and to understand that just like the Bnei Israel, we need to move from understanding how it is to become a people into how it is to be a free people. Shabbat Shalom u'mevorach. I'm going to ask us to please rise. We're going to continue on page 73 with Shalom Aleichem. שלום עליכם, מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. בוחר לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא.
בוחר לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. Let us please remain standing for Kiddush on page 55. At this time, I would like to invite to the bima Rachel and Sarah Schaefer, or Benot Mitzvah, for the Shabbat, and their parents, Brian and Barrett. Please join us here. And also all the children that are with us tonight in this Kabbalat Shabbat, join us here on the bima for Kiddush, page 55. So take the Kiddush card. There you go, you too. You ready? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho be'ava uvratzon hinchilanu, zikaron lema'aseh bereshit, ki hu yom tehilot le'makarei kodesh, zecher letziat Mitzrayim, ki vanu v'rata ve'otanu kidashta mechol hamim, v'shabbat kodeshecha be'ava uv'rasa hincheltanu, Baruch atah Adonai Mikadesh HaShabbat. Amen. There you go. It's actually good wine. No? What did you expect it to taste like? Not bad. Okay, hold on one second. Let's do a motzi. There we go. Both of you guys. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. Take a little piece here. 1, 2. Hold on one second. So Rachel and Sarah, we have for you certificates issued by the Jewish National Fund that say that we've planted a tree for each one of you in the forest of Temple Bat Shalom in Israel. And of course, you should grow to be as strong and proud as that tree. And may you have the privilege to visit that forest and to visit the tree in Israel in the near future. Mazel tov to you, mazel tov to your families. And are you ready for tomorrow? Ready? Okay, because we're ready. Okay. We are looking forward to listening to you read the Torah and recite the Haftorah. Mazel tov to you. Thank you, guys. Shabbat Shalom. We're going to continue with Aleinu, page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו הורים ומשתחווים ומודים לבני מלך
מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שונות השמיים ביוסד הארץ, ומושב יקדו בשמיים ממעל ושכנסו. בשמיים ממעל, על כן נקבל לך, אדוני אלוהינו. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Let us please be seated. The following is a list of yortzeits at Temple Vat Shalom for next week. Florence Bergman, Suzanne Burnell, Jack Blatt, Alan Brewster, George Brookman, Adolph Brown, Louis Brown Jr., Louis Kleinman, Terry Cohen, Shirley Dorff, Louis Edelstein, Gertrude Epstein, Preston Feinberg, Bernard Fisher, Maxwell Frost, Mo Gelber, George Gordon, Norman Greenberg, Kuval Harris, Max Herman, Haley Holnick, William Jaffa, Sondra Elaine Jordan, Isidor Kastanetz, Helen Kessler, Rose Klein, Irene Klein, Ethel Kulanch, Myron Landau, Dorothy Levinson, Mary Lieberman, Laura Malkin, Brandon Markowicz, Ann Nessel, Wendy Passer, Nettie Price, Vera Ratner, Louis Resnick, Charles Jacob Rich, Carol Roth, Edward Samuel Schumann, David Schwartzbart, Sylvia Schwartzer, Jetta Sherman, Mayor Peter Silver, Brian David Skuro, Frida Spector, Ida Starr, Samuel Turk, Florence Weinstein, Jack Weisberger, Michael Wynn. Mourners and those who are in your side, please rise for the Mourners Kaddish, page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירם בעולמה ואמרו אמן. יהי שלם הרב אמין שמיה, בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Please be seated. I'd like to call upon Rebecca Horwich, member of our board of directors, for the announcements. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We hope you'll join us tomorrow morning at 9 a.m. for Shabbat morning services, when we'll joyfully celebrate Rachel and Sarah Schaffers are being called to the Torah. Looking at a little inspiration for your weekdays, start your mornings with Morning Minyan, a peaceful way to begin the day. We gather Sundays at 9 a.m. and Monday through Friday at 7:30 a.m. If you've got a little extra time, stick around afterwards for a warm and welcoming Minyan breakfast. This Sunday is the ECC's sparkling annual Night Under the Stars at the Bel Air Lounge, a magical evening honoring our amazing ECC director, Jennifer Zukowski, and cherished TBS member and community partner, Annie LePage. Looking ahead to Passover, TBS will host a second night kosher Seder on Sunday, April 13th at 7 p.m. Registration is now open. This year, we're also offering convenient options like a Friday night Seder at home, heat and serve meal, and a Seder plate kit with all the essentials you'll need for your table. It's a bustling week at TBS. On Sunday, religious school families are invited to an info session about the upcoming 25-26 school year. Then it's Radical Torah on Monday, Adult Hebrew Learning on Tuesday, USY Lounge Night on Wednesday, and Intro to Judaism on Thursday. We'll wrap it all up with the USY in Kadima Shabbat dinner on Friday. Mark your calendars. Women's League is hosting a deliciously fun chocolate Seder on April 2nd. And don't forget, vote Merkaz.
Tonight, after services, come celebrate with us at Oneg in the large social hall, lovingly sponsored by the Schaffer family, in honor of Sarah and Rachel becoming bat mitzvah tomorrow. Mazel tov. If you're visiting or new, keep an eye out for the blue tablecloth. A friendly board member will be there to say hello. And if you know someone in need of a little extra care, whether in the hospital, at home, or in a nursing facility, please let the temple office know so we can reach out with love and support. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We're going to conclude our service with Adon Olam on page 211, followed by our blessing. Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol Yetzir Nivra, Le'et Nasa Ve'et Sokol, Azai Melech Shemo Nikra, Ve'acharei Kiglot HaKol, Levado ימלוך נורא, והוא היה והוא עובד, והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא ועת צוקול ועת צוקול, אזי מלך שמו נקרא, והוא אחד ואין שני, להמשילו, להגבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמזרח, והוא אלי וחי גואלי, בצור חבלי, בצרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, וצוקול וצוקול, אזי מלך שמו נקרא. בידו אבקיד רוחי, ותשם ועירם, ואם רוחי גבייתי, אדוני לי ולא יירא. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא ועת צוקול ועת צוקול, אזי מלך שמו נקרא, אזי מלך שמו נקרא. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. יברכך אדוני וישמרך. אדוני יעש למו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, שבת שלום ומבורך. מזל טוב to the Schaffers. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו ועל כולם. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו ועל כולם. סלאם עלינו ועל כל העולם.
שלום, סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם, שלום. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו ועל כולם. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו ועל כולם. סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם, שלום. סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם, שלום. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום עלינו ועל כולם. ויבוא שלום עלינו, ויבוא שלום